לך לומר לקהל הגדול? זהו פרואט אסלאם. ועלייך לחוז. זה נחמד ונעים שמבקשים אותך לחתור בכתיבה. כי בדרך כלל מבקשים ממך שקט ושתיקה. כי בגילי חוכמה וניסיון זה לא כזה בגדיל. נרמז גם שאת הראש לא כל כך רצוי להגדיל. עשית את שלך, הזמנים השתנו, אבל אם בכל זאת ביקשתם, אז תקבלו את דעתי והרגשתי על הקיבוץ בשינוי. שינוי זה כואב, אך היה מאוד נחוץ לקיום החברה ולכל הקיבוץ. קלטנו חברים רבים מבחוץ, ובתינו הומים מתינוקות מלוא הקיבוץ. חברים ישנים, חברים חדשים, בשבילי הקיבוץ מתהלכים. נפגשים, נפרדים, נתקלים ומתחברים. ורוח חדשה נושבת לכל הכיוונים. צריך קצת סדר והרבה תקנונים. תחתום בבקשה כאן ותשלם בבקשה שם. גם עורך הדין המאושר את חתימתו שם. אולם בסערה הגדולה של העשייה, הברוכה ברובה, נשכחו קצת הרגישות והשכל הישר, המרגישים את עצמם כנכס מיותר. אם לא חתמת, נו עליך. אם לא שילמת, הלך עליך. אם אתה כועס, פגוע או עצוב, אין זה מעניינו של מי מהקיבוץ. אך זהו חברים, שאין זה בהכרח ואפשר גם אחרת. ואם יש חברים שנשארו בצד הדרך, צעירים, ותיקים וחדשים, לפעמים גם הם מרגישים חסרי אונים, וזה קורה לכולנו, ואין מחוסנים. עם קצת רגישות וגמישות אנושית, חברתית, אפשר גם את הפגיעה והכאב להפחית. לדפוק על הדלת, לשאול מה נשמע, לשבת על כוס משקה ואוזן קשובה. חיוך לא יזיק, אולי ייתן עוד תקווה. הן לא תמיד צריך חתימות ותקנונים כדי להרגיש ולתת הרגשה של חבר בין חברים.